הפתיחה. היגואין עכשיו מנסה לעבור לבד, עדיין מצליח, ועכשיו הוא עומד, יכול לעשות את השתיים-שתיים. שיט! אין, זה השופט הזה, אני אומרת לכם, הוא חרא, הוא לא יודע לשפוט. שקט, מפלא לא משחק, די! בוא נמה אולי עם 3 קשרים, הבונקר המסריח הזה. שקט, מי רואה משחק? אתה לא מזמינה אותך אליי בחיים אתה לראות סופר קלאסיקו. אני לא מאמין בוא נתחיל לעלות ב-4-4-2 עם פדרו בפרונט! לפחות הוא יכול חתיך רונלדו, אה? חתיך, אבל לא יודע לבעוט. לצחוק על עצמו על מה שקרה כאן. איזה מזל. 14 פעמים בעבר הצליחה ברטה לנצח כאן באיצטדיון הזה. האם זאת תהיה פעם ה-15? דני אלבס עכשיו, הוא יכול לפתור לאזור, אבל הוא לא תמתירה למסי. מסי ברחבה. שיט, מסי קיבל כרטיס לרוב 50, הוא לא ישחק אבל נגד הווסטת. אין, זה חרא שחקן זה חרא. שקט, אני בלחץ. איפה ג'אמצ'י, איפה? ריאל מדריד בונה את כל התקפות שלה לרובי. הם גם רוצים להחזיק את הכדור רחוק מהצד. תראה את הטעות הזאת, עכשיו הוא יבקיע. 3-1 ברצלונה. הוא החמיץ פעמיים אבל לא בפעם השלישית. לאו מסי, 3-1 לברצלונה. ריאל מדריד סופגת 3 שערים ב-35 דקות.